היי יוטיוב, ותודה שחזרתם לצפות בסרטון שלי. היום אני אספר לכם קצת על הבית ספר שלי ועל הכיתה שלי שהיא כיתה מושלמת, אין עליה. ובקיצור, אז בואו נתחיל. טוב, קודם כל הבית ספר זה בית ספר הגבעה. כן, כמו שאומרים, הגבעה הכי טובה, שואלים. טוב, אז זה לא נכון השיר הזה, אבל כאילו, לדעתי הבית ספר שלי הכי טוב, כאילו אין עליו. נותנים לנו שם הפתעות, ממתקים, חטיפים, מסיבות, טיולים, בריכות, מה שבא לכם. בקיצור, אני אתחיל מכיתות א'. אני אתחיל מהדברים החשובים. אוקיי, המנהלת, כאילו, היא מאוד טובה. היא מאוד חמודה, היא מטפלת בכל דבר שצריך, היא נותנת לנו הפתעות, היא אומרת נגיד שלום לכולם, יש לכם הפתעה, היום נגיד יהיה לכם שיעור ספורט במקום מדעים. זה גם יצא לנו לפעמים לפני כמה ימים, אני חושבת ביום חמישי הקודם. בקיצור, יש לנו בית ספר הכי מושלם. הסגנית שלנו, שהיא איריס, היא גם טובה מאוד, היא גם יפה. ואין לי מילים רעות עליה, רק טובות, היא מדהימה. יש לנו, איך אני אגיד לה, המזכירה, שזאת גילה, קוראים לה גילה, הייתה לנו לפני שנה אחרת, אבל נראה לי היא טסה לחופשה או משהו, בקיצור היא כבר לא. יש לנו גילה. נגיד כואב לכם הראש או הבטן, אתם באים אליה, מבקשים רשות מהמורה, באים אליה, ישר עומד לכם, לכו, תשבו, מכינה לנו תה, אם צריך, ואם נגיד נפלנו, איפשהו קיבלנו מכה חזקה, אז ישר נותנת לנו קרח. כן, יש לנו קרח. טוב, זה לא כל כך מעניין קרח. בקיצור, אם צריך, היא אומרת נגיד, היא לא שילמה, כתוב פה שהיא לא שילמה, אבל היא שילמה נגיד, וכל מיני. נעבור לכיתות א'. כיתות א' הם מאוד חמודים וחמודות. יש שם כאלה קטנים, פיצים כאלה קטנים, חמודים כאלה. כיתות ב' אותו דבר, הם כמעט באותו גובה כיתות א' וב'. אני לא יודעת בדיוק. כמו שה' וו', יש הבדל גדול ביניהם. ו' הם ג'ירפות. טוב, אני לא רוצה להעליב. הם גבוהים פשוט, יש כאלה שהם ממש גבוהים. ובקיצור, הבית ספר הזה באופקים, אם לא ידעתם. ובקיצור, אז כיתות ג' לא יודעת מה להגיד עליהם, כיתות ד' אלה אנחנו, אני בכיתה ד', למי שלא יודע. כיתה ד' 2, אני לא כל כך אהבתי אותה, אבל לא משנה. כיתה ד' 1, אנחנו כאילו הכי מושלמים שיש לנו, יש לנו מורה, אחת המושלמות, קוראים לה, לא משנה. קיצר, היא מורה מושלמת. במבחנים, אז היא כאילו, היא נותנת סוכריות טופי נגיד, או שוקולד, או משהו כזה שרענן את המוח, כדי שנוכל יותר, נגיד, אם לא נהיה בטוחים בתשובה, אז ישר נחשוב כמה זמן, יאללה בואו נכתוב את התשובה, אני בטוחה שצדקתי. סתם נגיד, דוגמה, זה לא קרה. סתם, נראה לכם לי זה קרה. נגיד נתקעתי, אחר כך אכלתי סוכריה או משהו, פתאום המוח שלי התחיל לפעול, וצדקתי באותה תשובה שהייתי תקועה בה. ויש לנו עוד המון ילדים שהם חכמים מאוד. מצטיין מנהלת, מצטיין יתרה, מצטיין חברותי, ואני חושבת שזהו. כן, זהו. ויש לנו מקבצים שהם לא כל כך טובים. יש לנו לבן, יש לנו אדום, אני אלך לפי הסדר. מהכי טוב עד להכי רע. ורוד, שזה מאוד טוב, אתה צריך לקבל, בכיתה שלנו זה 9 מכתבים, מכל מיני מורות שונות, בוא נראה, תנ"ך, לשון, חשבון, ספורט, כתיבה, כבר 5 רואים, אנגלית, עברית, יהדות ואומנות. גם ממולדת, במיוחד מהמורה שלנו, או שלא, אין לנו מספיק, כי המורה שלנו מלמדת את חשבון, כתיבה בכללי, ועברית ולשון. ויש עוד כמה. בקיצור, אז לקבל כמה שיותר מכתבים, 9 כאלה, ממורים שונים, אפשר גם אולי נראה לי 2 מאותו מורה, ואתה מקבל מקבץ ורוד, יש כאלה גם מברקי נחת, שזה אומר שנגיד יש לנו
נגיד איזשהו ילד, אז הוא עבד ממש קשה בשיעורים, השקיע ועוד צדק, אז נותנים לו מברק נחת, שזה מכתב כאילו יותר טוב ממכתב טוב רגיל. אני כבר עושה את הסרטון 5 דקות, אני מדברת כבר 5 דקות. טוב, זה לא כולל את מה שיש עכשיו, כי עכשיו זה לא מעניין אתכם. טוב, מי שזה כן, מי שנרשם לערוץ שלי, מי שיש, אני מעלה סרטון ויש לו המון צפיות. אגב, תודה לכם על 101 צפיות, על הסרטון הכי ראשון שלי, שהיה לפני חודשיים 3. אבל כאילו 100 צפיות, מי אלה 100 אנשים שהסתתרו מאחורה? 101 ליתר דיוק, יש שם, אני לא יודעת מי בדיוק עכשיו צופקת באמצע סרטון, ואני מצלמת. לא חושבת על זה, סתם. בקיצור, נעבור לכיתות A. יש לנו שם חברים, חברות, כאילו לא חברים, מה נראה לכם? חברות, כאילו אנחנו משחקות איתם, מדברות וכל מיני. כיתות ו"ים, שם זה אחי, אם מישהו לא יודע, נגיד כמו אלה שסתם נרשמו לערוץ שלי, אהבו אותי, ויש כאלה שהם חברות שלי. טוב, אז אפשר להגיד שעוד קצת וזהו. ו"ים, יש לנו כאלה שהם קבועים. לפני כמה ימים עשינו איתם פעילות של נסטי, כאילו יש תרגילים, אני חושבת, איזה יום זה היה בדיוק? שלישי, זה היה אתמול, כן. יש 3 ילדות, אחת שמוזגת נסטי לכוסות ומסתכלת ואומרת הוא עשה את זה, הוא עשה את זה. יש אחת שבקבוצה הראשונה ויש אחת שבקבוצה השנייה. יש נראה לי 6 ילדים, אני חושבת 8 או 9, לא משנה, בקיצור הם מתחלקו, יש כאלה שפה ויש כאלה שפה. בקיצור צריך לפתור תרגיל, נגיד מה יותר גדול, זה או זה. נגיד לדני היו ככה גולות, הוא שיחק עם חבריו, לאחר המשחק נשארו לו נגיד כמה גולות. מה ההפרש בין הגולות למה שהיה לו בתחילת, עוד כשהוא לא שיחק, ומה שהיה לו אחרי שהוא שיחק כבר והפסיד, לא יודעת, עזבו אותי, לא משנה. ואחר כך מי שפותר, אז יש 4, אצלנו בקבוצה יהיה 4, אז כאילו הוא הכותב, מי שרץ גם, הוא כותב את התשובה. גם החברים שבקבוצה עוזרים לו, לא שאסור לעזור, אם לא היה אסור לעזור, אז זה היה ממש קשה. אתם לא מבינים, אני נתקעתי שם באיזשהו תרגיל, ילד שם עזר לי. קיצר, צריך לפתור את התרגיל, מהר ללכת לשתות כוס רגילה מפלסטיק, מלאה בנסטי, וקיצר זה היה מה זה טעים, עוד באמצע שיעור הנדסה, אז כאילו הפסדנו את זה. קיצר זאת הייתה פעילות ממש כיפית, ואמרו לנו שמחר, שזה כאילו היום, אמורים להביא לנו הפתעות. טוב, אולי היום לא הביאו, אז אולי מחר יביאו לנו, אמרו שלהפתעות טעימות, יש מצב או שזה חטיפים, או שאלה ממתקים, משהו טעים, נם, סתם. ובקיצור, זהו, זה בית ספר נפלא, יש שם, לא משנה, שכחתי, עזבו, אני כבר אכתוב לכם בתגובות. אוקיי, אז תודה שהייתם איתי, לייק אם אהבתם, תגובה כלשהי כמחמאה, תצפו הרבה, מי שעדיין לא נרשם לערוץ שלי, אז בבקשה, יש לכם עכשיו את הזמן להירשם. כאילו מה, כאילו אין לכם זמן, מה הקטע טוב רק לא יודע, שמשלים בלימודים, אז הם לומדים המון. אז בקיצור, תודה שהייתם איתי, ולייקים אהבתם, תעודים, סובסקרייב, וביי, ותודה שהייתם איתי כאן בסרטון הזה, ביי.